היום פורים. כתבה ריקי זקן. היום יום חג, היום פורים. ליצנים מתעוררים. ליצן גבוה וליצן נמוך, ליצן שמח וליצן עצוב. ליצנים קופצים בחג פורים, את כולנו מבדרים. ליצן על חד אופן, ליצן גדול, ליצן קטן. ליצנים חמודים, צבעונים, בלונים שולחים לעננים. וכולנו נהנים. ליצנים מתעוררים, ליצנים אומרים, היום יום חג, היום פורים.